למרות שאחוזי הצלחה של שתלים בשיניים גבוהים מאוד, עדיין יש מי שסובל משתלים שנכשלו או מדלקות שנגרמו סביב השתלים. בפינת המומחה שלנו היום אנחנו ננסה להבין מדוע הכנסת שתלים יכולה להיכשל ואיך יש לשמור עליהם כדי למנוע בעיות בעתיד. שלום לדוקטור אוריאל עטל, מומחה במחלות חניכיים וכירורגיה להשתלות. אהלן, שלום. איזה אחוז מתוך השתלות שיניים מצליחות? בגדול צריך להבחין במספר שלבים. כשאנחנו שמים שתלים או כשאנחנו מרדרים שתלים, השתלים אמורים ליצור חיבור אינטימי עם העצם. כשאנחנו בודקים אותם, לפני שאנחנו עושים את הכתר, אז אנחנו בודקים אם השתלים נקלטו או לא נקלטו. במצב הזה, 95% מהשתלים נקלטים. בין 95-97, תלוי במחקרים, נקלטים. זה השלב שבו אנחנו יכולים לשים את הכתר. בוא נסביר רגע, השתל זה בעצם משהו שבא במקום השורש של השן, נכון? בדיוק. זה התקן ברגי. זה לא השן עצמה. לא, זה לא השן עצמה, זה התקן ברגי עשוי טיטניום, שמוחדר בהברגה היום לתוך עצם הלסת, והגוף בעצם מגיב אליו בחיבור אינטימי, כלומר ברמה של מיקרוסקופ אור, רואים קשר ישיר בין העצם לשתל. וזה נקרא אוסו-אינטגרציה, זה לא משנה כל כך. בדרך כלל החיבור האינטימי הזה מצליח? החיבור הזה מצליח בסבירות גבוהה ביותר בהשוואה לכל טיפול אחר ברפואת שיניים. הנקודה היא שב5% או 3% במקרים יש לנו רקמת חיבור באמצע, ובעצם השתל פשוט קצת זז או לא יציב, זאת אומרת, יש לו איזשהו משחק מטבע, זה אומר שהשתל נכשל. הנקודה היא שאחרי שהשתל נקלט במרכאות או לא במרכאות, השתל נקלט ובעצם עושים את הכתר, אז יכולות להגיע בעיות. אחרי שמזמן הורכב הכתר והפציינט יצא מהמרפאה, כאן יכולות להיווצר בעיות עם השנים. איזה סוג של בעיות? אז זה מאוד חשוב. של חוסר יציבות בשן? לא, השתל יציב. השתל יציב, השתל נקלט, השתל מכוסה בעצם. הנקודה היא שהשתל, כמו שיניים אחרות, כמו כל השיניים, חשוף לחידקי הפה. ואז אם יש מוקדי זיהום בכלל הפה, ושלא דאגו להסיר אותם לפני התקנת השתלים, השתל יכול לקבל זיהום מהשיניים הסמוכות. הוא יכול לקבל זיהום בדיוק כמו כל שן אחרת? בדיוק כמו שן אחרת, בדיוק כמו שן אחרת, ואז נוצרת מחלת חניכיים סביב השתלים, שלא מורגשת ולא כואבת, וכל הגשר שהושקע בו המון כסף, המון משקעה, לפעמים טיפולים לא קלים, עלול לרדת לטמיון במיוחד משום שקצב ההתקדמות של מחלת חניכיים סביב שתלים הוא חמור יותר וקשה יותר מאשר סביב שיניים. כי הבעיה פה היא זה שאנחנו לא מרגישים שיש שם... לא מרגישים, וגם המערכת החיבור של שתל והעצם הוא טיפה שונה מהמנגנון החיבור של שן והעצם. אז מה אפשר לעשות? ובעצם, יותר מזה, גם אפשרות הטיפול שלנו הרבה יותר מוגבלת. סביב שיניים, אני כמומחה חניכיים יכול די בקלות להציל את השיניים לפני קריסה על ידי פעולות מסוימות שאנחנו עושים. סביב שתלים, כמומחה לתחום הזה, אני יכול להגיד, כמומחה לתחום הזה, עדיין אין לנו פרוטוקול טיפולי בעל פרדיקטביליות טובה, כלומר, אחוזי הצלחה בטיפול מחלת חניכיים סביב שתלים, הרבה פחות מוצלח. זה בעייתי. אז איך אנחנו יכולים בכלל למנוע מצב כזה, כשלא נגיע בכלל למקום הזה שהוא בעייתי? זהו, אז בדיוק, זו הסיבה שאני... המצפון, זאת אומרת, זו המצווה שאני שמח להגיע לפה ולתת כמה טיפים לצופים. דבר ראשון, צריך לדעת שאם שן עבדה בגלל מחלת חניכיים, צריך לטפל במחלת החניכיים לפני שעושים את השתלים, כדי שלא יישאר מוקד זיהום שלא טופל. כלומר, אנחנו צריכים לשים את השתלים על פה בריא, ולדעת ב100% שהפה בריא. צריך להגיע למומחה חניכיים ולבדוק שהפה בריא ואין מוקדי זיהום. אחרי שכבר עשינו את השתלים, חשוב מאוד לבקש מהרופא, ולצערי רופאי השיניים לא תמיד מקפידים על העניין הזה, לתת הוראות תחזוקה וניקיון. איך מתחזקים שתל טוב לאורך השנים? כמו שמתחזקים שיניים. בגדול. צחצוח נכון. פעמיים ביום צחצוח ובין השיניים, להקפיד על בין השיניים, מתחת לכתרים. צריך שתהיה גישה לניקוי מתחת לגשרים. עושים גשרים גדולים, ולפעמים רופאי השיניים עושים, או המעבדות מתכנות את הגשר כך שהוא נורא אסתטי, אבל אין גישה לניקוי בין השתלים או בין הכתרים. בין השתלים זה אומר בין השן לחניכיים? בין השן לשתל, מתחת, או בין השתל לשתל אם יש גשר. צריך שיהיה מעבר מברשת טוב. אפילו מברשת עם מים, גם זה מספיק. העיקר להבריש, תחזוקה יומיומית זה מספיק. אוקיי, אני מאוד מודה לך. תודה רבה.